פוליטיקה עכשיו, הסוכה היא אמנם סמל לשכנות טובה ולהכנסת אורחים, אבל חודש לפני בחירות היא גם יכולה להפוך לנקודת מחלוקת פוליטית. תנועת צדק חברתי לחרמיאל ביקשה להקים סוכה ציבורית גדולה בחג ונדחתה על ידי העירייה. נועה שפיגל ניסתה להבין מדוע זה קרה. הנה. אני לא יודע עד עכשיו שראש עיר או איזה מנהיגים שעומדים נגד הקמת סוכת שלום. תנועת קשת כרמיה לצדק חברתי רצתה להקים בחג סוכות הקרוב סוכת שלום לקירוב לבבות בין יהודים לערבים. נשמע עניין טריוויאלי, אבל בעירייה דווקא לא התלהבו וסרבו לבקשה. העילה הייתה שיש סוכה אחת בעיר שכולם מוזמנים להגיע אליה, גם אנחנו יכולים להשתלב אם אנחנו רוצים, ואין שום סיבה להקים סוכה נוספת. אם נגד סוכת שלום מסרבים לעשות את זה, אז מה יעשו בתוך העיר? אז אברהים אולי לא מבין, אבל לא צריך להתאמם. עם כל הכבוד לסובלנות ולשלום, חודש לפני בחירות, הסוכה הזו היא קודם כל סוכה פוליטית. אני גם מתנגדת. אני גם לא מסכימה עם זה. למה? אני אגיד לך האמת. עכשיו שנכנסים מכל הכפרים, חבל על הזמן. אין צורך לעיריית כרמיאל להתנגד על אם יהיה ערבים ויהודים ביחד. אנחנו כבר חיים הרבה זמן בגלל זה. זה לא צריך להתנגד. מיותר לדעתי. למה? כי כרמיאל מצטיינת מאז הקמתה ועד היום בהגמוניה, בדו-קיום, בהתנהלות חיים מצוינת כמו שאין בשום עיר בארץ בין האוכלוסייה הערבית לאוכלוסייה היהודית. הרמוניה, דו-קיום מופלא, לא בטוח שזה המצב האמיתי בשטח. אי אפשר להכחיש שהמקרה הקטן הזה חושף בעיה קצת יותר גדולה. אתה לא מרגיש איזושהי בעייתיות עם זה? תשמעי, העניין של יהוד הגליל שהדו, כרמיאל הוקמה על אדמות של הכפרים מסביב, שזה בעני, דל אסד, נחף ותושבי רמיה שהם נושבים, עד היום הם נמצאים פה ותקועים ואין להם הסדר סופי כדי שיעברו למקומות מוגרים כמו בני אדם. והעיר הזה שהוקמה, הוקמה בסתר ליהוד הגליל, אבל אין חוק במדינת ישראל שיכול למנוע מאף תושב ערבי או תושב אחר שיבוא לגור בכרמיאל. כל סוכה בעצם, על פי ההלכה, היא סוכת שלום. לפי התפיסה שלנו, כל קהילה תחליט לגבי עצמה. הקהילה היהודית, יש לה פה בתי כנסת, הקהילה המוסלמית כרגע לא מבקשת ולא דורשת הקמת מסגד, למרות שאני יודע שהימין בכרמיאל רוצה לעשות מזה דגל גדול. ייתכן שבעתיד ביום אחד יהיו דרישות נוספות. האוזניים שלנו כרוב יהודי בכרמיאל חייבות להיות פתוחות גם לקהילת המיעוט שלנו. אז תראו איך בשיח המקומי סוכה הופכת מהר למסגד וסובלנות מתחלפת בקצת עצבנות. אם תהיה סוכת שלום, שיהיה שלום של אמת ולא רק בשביל לראות לאנשים, לעולם, שהנה יושבים ביחד. צריך לאמת את זה, לעשות את זה כמו שצריך. כן. סוכות בפתח. וזה מה שהם מסרו מעיריית כרמיאל בתגובה לטענות שעולו בכתבה. העירייה מקפידה לאורך השנים על טיפוח השטחים הציבוריים, ומשום כך לא אושרה בקשה של אף גורם להקמת סוכה בשטחים הציבוריים. כמדי שנה העירייה מקימה סוכה ברחבת העירייה, משמשת את כל מי שמעוניין בכך. חברי התנועה אחיר סווד ודינה דוד הוזמנו לקיים את הפעילות בסוכה הזו. כך לשון התגובה.